כן. כן. שאנחנו הולכים לדבר איתם, כאילו, לתקשר איתם, לנסות לתקשר איתם ולשמח אותם, זה לא משאיר לנו קל וישר יבוא כזה ככה. זה משהו שצריך בשבילו תהליך ממש ארוך, בגלל שזה ילדים שהם פשוט מיוחדים, אפשר לקרוא להם ככה. אז כל מה שכתבנו פה, אז אומנם זה ציפיות ולא בטוח שזה יקרה, אבל זה דברים שמאוד מאוד קשה לעשות, במיוחד עם ילדים כאלה, מיוחדים. כי מה אחת הבעיות שלהם שדיברנו עליה? לתקשר איתם. לתקשר עם החברה. תקשורת. למשל, אם אנחנו רוצים לעשות להם פעילות או משהו כזאת, אנחנו צריכים... מישהו מנהל או מנהלת ההוסטל, או מישהו שאחראי, שיבוא לכאן כדי להסביר לנו, ושיענה לנו על השאלות האלה ששאלנו. אוקיי? מהו ההוסטל? כיצד חיים בו? מי האוכלוסייה? אילו גילאים? מה זה בכלל אוטיזם? איך אפשר להפעיל אותם? אני חושבת שאנחנו צריכים מאוד להתייעץ איתם כדי לעשות. אנחנו כאילו צריכים להכין את עצמנו שאם אנחנו באים אליהם, זה לא אומר שישר הם יאהבו אותנו ויתחברו אלינו וירצו. ואנחנו לא צריכים להיפגע מזה גם. זה משהו שקורה אחרי תהליך, ואנחנו צריכים להיות מאוד סבלניים. אוקיי, כן, הילי. אני חושבת שמה שאמרו פה זה נכון, ושזה באמת ילדים שזה לא כמונו ושהם אחרים. ואני לא אגיד שמוזרים וזה, אבל הם ילדים שונים. אצלך מסתובבים. אוקיי, כן. הם ילדים רגילים רק שקשה להם להתאקלם בחברה, אז אולי קצת יבהלו שפתאום נדע את השמות שלהם בלי שהם ראו אותנו. אני משערת שיכינו אותם מראש, גם לזה. תדברו איתם על זה שאנחנו הולכים לבוא. כן, כן. כן. יהיה לנו כמה מפגשים איתם. אנחנו נראה, אנחנו נבדוק ונשאל. ודבר אני חושב שמה שאנחנו עושים זה סוג של מצווה שאנחנו עושים את זה אוקיי. ומפעילים ילדים שיש להם קשיים כלשהם, ואני מקווה שזה יעבוד תוך כמות המפגשים שנעשה את זה וכמה שיותר מהר שנוכל לשמח אותם.